חבר'ה, מה אתם אומרים על הלוגו מכבי גיימינג? נורזק בחברה שכבר תקופה ארוכה מתעסקת בכל פיתוח ענף האי-ספורט בישראל. האחרונה התחלנו שיתוף פעולה של פתיחת קבוצת NBA 2K ביחד עם מועדון מכבי תל אביב וכדורסל. שני המועדונים באים כחלוצים לתוך הדבר הזה. אנחנו מאוד מאמינים בפרויקט ובענף. אנחנו ניתן את התנאים הטובים ביותר לשחקנים להגיע לרמות הגבוהות ביותר. והשחקנים מתכוננים לעבוד קשה ולהתמיד ולתת הכל על המגרש כדי להביא את האליפות כמו שמכבי רגילים ומצפים. היינו פה היום משחק 2K, אהבה. כרגע אנחנו פחות מאוד תחרותי, למרות שניצחתי, ניצחנו. אבל אחלה חבר'ה סך הכל. יש אווירה טובה, ואני מקווה שנגיע לתוצאות טובות. שמע, אני חלוץ, עושה את זה הרבה זמן, אבל כפי שראית, תעשה למצב. תודה, אני אגיד לך, אחי.